בן שלי, אל תבוא לבקר אותי אף פעם. אני לא רוצה שזה יקרה לך. ואני יודעת שאמא מעבירה תמיד לילדים שלה את מה שהיא הייתה. תבטיח לי, בן שלי, שתישאר רחוק, שתשכח אותי. אל תבוא לכאן בחיים שלך. זה מקום רע. ביוני 1949. בדיר יאסין נרצחו מאות אנשים, נשים וטף חפים מפשע. עניין דיר יאסין הוא כתם שחור על כבודה של האומה העברית. חושבים אנו שאין זה המקום המתאים להקמת יישוב עברי. יישאר נא הכפר ללא יישוב, וישמש בעזיבותו סמל נורא וטרגי למלחמה ואות אזהרה לעמנו. ששום צרכים מעשיים וצבאיים לא יצדיקו לעולם מעשה רצח ממין זה. בכבוד רב, חברי ברית שלום. לאן זה בבקשה? בוקר אור, שלום. אני באתי לקחת את התיק של אמא שלי, הייתה מאושפזת כאן. מה השם? דרור ניסן. אני אגיד לכם למה אני רוצה שתצחקנה. אתן בכלל לא שמות לב שאתן יושבות לבד בחדר עם טרוריסט, עם החמאס היהודי ב-1947. אתה מגדיר את עצמך כחמאסניק? הדלת פתוחה עם צריכה להימלט. כשמדברים על טבח, מדברים על דיר יאסין, כשמדברים על דיר יאסין, מדברים על טבח. וזה נוקב מאוד, מכיוון שהמילה טבח היא מילה קשה מאוד. את באה ומאשימה אותי, בין השאר, אני מחייך, זה בסדר? אני מחייך. שהרגתי, הייתי חלק שרצחו 110 אנשים. למה אתה נפגע מזה? מה זאת אומרת? למה אני נפגע מזה? אני מסוגל, כשאני רואה נמלה, אני עוקף אותה. אני מסוגל להרוג בן אדם? בשבילנו זו הייתה מלחמה לא צודקת, הייתה מלחמה שבשבילה אנחנו שם. לא בשביל לשבת ולבנות ולרקוד. אנחנו שם בשביל זה שאת תבואי היום ותשאלי איך אתה מרגיש. שהדור הבא ידע שהמדינה זה אצלו דבר שמובן מאליו. לנו זה היה חלום. חלום. כל דבר שיכול היה לתרום להבאת המדינה היה צודק. יש אנשים שאומרים שדיר יאסין תרמה תרומה חשובה לכך שקמה המדינה. אז הנה הם עשו עבודה מלוכלכת, שיכול להיות שהיא בנקודת השקפה לאומית או תכליתית שרצינו להשיג, עשו דבר שאפשר ניתן להשיג אותו. אני לא הייתי עושה את זה, אבל הם עשו את זה. קודם כל אמרת לך שאני הייתי, את כבר מצלמת? אמרה, טוב, רוצה לשמוע את האמת? עד היום, האב שלי בשמיים, שהייתי חבר מחתרת, ושלקחתי על עצמי את העול הזה, והצלחתי לגרש את הבריטים, והצלחתי לנצח את הנאצים, והצלחתי לנצח את הערבים, ואני כבש, אני, בציון כהן, כבשתי את רוב דרומה של ירושלים. ב9 לאפריל נכבשה דיר יאסין.
וכולם התחילו לברוח. מדוע הם צעקו דיר יאסין עלינה? הם ברחו מחיפה, ברחו מיפו, ברחו מכל... הכל בגלל דיר יאסין. דיר יאסין עלינה, הפחד של דיר יאסין. לו היו אז עוד 3-4 דיר יאסינים בארץ ישראל, לא נשאר אף ערבי אחד בארץ. ממה את חושבת כל הפליטים האלה במדינות? בלבנון, בירדן, בסוריה, ממה? בגלל מי? אני יודעת בגלל מי? יש יהודי אחד שיכול להגיד זה בגללו. אני פיקדתי על דיר יאסין. מרץ 51. הנדון, הקמת בית מרפא לחולי נפש כפר שאול. בית החולים יוקם על בתי הכפר הערבי הנטוש, דיר יאסין, במרחק של 5.5 קילומטרים ממרכז ירושלים. להכשרת בתי הכפר הפרימיטיביים יש להשקיע סכומים עצומים. להלן רשימה מפורטת. בניית גדרות בטון ותיל דוקרני מעליהן לכל האגפים. החלפת אסלות ערביות באירופאיות והתקנת כל האביזרים. את גוש הבניינים 27 עד 29 אנו ממליצים להרוס. בתנאים הקיימים נוכל עוד בספטמבר לקחת את קבוצת החולים הראשונה. אנו מודים לכם עבור שיתוף פעולתכם. בטוחים אנו שהישג זה יהיה לתרומה חשובה לפתרון בעיית אשפוז וטיפול חולי הרוח בארצנו. בברכה, דוקטור מילר, המחלקה להיגיינה רוחנית, משרד הבריאות. גיליון החולה נוסין חנה. אושפזה במוסדנו באפריל 53. חנה חולה מעוררת אמפתיה. נראית מאורגנת כלפי חוץ, אך עם סימנים של פסיכוזה פעילה עם גוון פרנואידי מתחת לפני השטח. נראה כי אינה מודעת למחלתה. אוקטובר 1966. בבדיקה שגרתית במחלקה, התברר כי החולה בהיריון כבר 3 חודשים. מסרבת לדבר על זהותו של האב, ומתעקשת להמשיך בהיריון וללדת את הילד. בשיחה, הראתה לי מכתבים שכותבת לעובר בבטנה. קשה לי פה. אני נחנקת. אבל אני מרגישה אותך חזק בבטן, וזה נותן לי כוח. עוד קצת זמן, אתה תשחרר אותי. אקרא לך דרור. כשתצא נברח, נשאיר את כל אלה כאן. מה שהם עושים לי במקום הזה לא רוצה אותם יותר. ימים חדשים מתחילים, אני יודעת. לא משנה מה יקרה, לפחות יהיה לי ילד. החולה צפויה ללדת ביוני הקרוב. למרות כל ההסברים שניתנו לה בעניין הפסקת ההיריון, מסרבת לכך לחלוטין בטענה ונימוק כי היא רוצה בילד. היא מאמינה כי ההיריון והלידה עשויים להיות גורם לאיזונה הנפשי. יש למצוא בהקדם מסגרת מתאימה לתינוק. בירושלים הייתי יום, והחבר'ה האלה בני ירושלים, הם רואים מה שנעשה פה, שרבים עולים על הראש. ופה בא בחור צעיר כמוני ועוד הורים כאלה, וחבר'ה הולכים להבריח אותה מפה.
ירושלים צריכה להיות שלנו. אז תסביר לי, למה התחלתם דווקא בדיר יאסין? לא הייתה בכלל חשיבות של השטח, אני רוצה שתביני. זה בדיוק ככה מה שאני אומר לך. זה היה או הכפר הזה או הכפר הזה, ואחר כך ללכת הלאה. איך כבשתם את דיר יאסין? איך חופשים? קודם כל מתחילים לטפס, ולא מטפסים ברגל, מטפסים בזחילה, שהערבים לא ידעו. כשנתקרב מה שיותר מטרה הזאת, היתרון שלנו, הענק, לא גדול, ענק, היה שאנחנו באנו מלמטה למעלה. אנחנו היינו בצל, בחושך, והם היו על רקע השמיים, על רקע האור. ואנחנו יכולים לראות את הראשים שלהם מעל הגגות. לקראת כיבוש הכפר היו איזה שהם אימונים, או אנשי הלח"י שנכנסו, התאמנו באיזשהו אופן? לא. גם לא היה מודיעין. אז מה? לא היה, נכנסו. שמאל ימין. מצעד. הסיסמה רק בינינו לבין אנשי הלח"י הייתה אחדות לוחמת. סיסמה יפה, אבל לא שקלנו שזה גובל עם שם הערבי מחמוד. עכשיו אחד הערבים שומע רשרושים שהם שמעו, שהם בלילה. קודם כל התחלנו להתקרב, השלבים התחילו לנבוח. התחילו לנבוח, זאת אומרת יש מישהו. אז אחד צועק, יא מחמוד! אנשי לח"י, אחד מהחבר'ה שלנו חשב שאנשי לח"י צועק אחדות, אז הוא אמר לוחמת, אז מחמוד צועק, יא מחמוד, יהוד. ואז התחילה האש. אני לא יכול לפרט לך פרטים, עברו כל כך הרבה שנים, אני לא יכול לפרט לך. אני יכול להגיד לך שאני זוכר מומנטים פה ושם. בזמן שעלינו בהר, שטיפסנו בהר, אז היו כדורים מסביבנו. כך שזה מכניס אותך כבר לתוך מין הרגשה כזאת לא נוחה. במקום המורם ביותר בכפר, גם לכיוון אחד וגם לכיוון השני, התלבש על הקומה השנייה של בית המוכתר, צלף. כל ירייה שלו הייתה בום. אני ראיתי את הערבי שצולף עליי מהמרפסת. ולמזלי ראיתי אותו צולף עליי, עשיתי ככה וחטפתי את הכדור. נכנס פה מתחת הפיקה של הברך ויצא מצד שני. ואז אמרתי, אין אישה, אין איש. מפוצצים מה שיותר בתים והורגים כל מי שיעורר. היו לנו 28 מטענים של חומרי נפץ. מתקרבים לבניין, מניחים את חומר הנפץ, מפעילים אותו, נסוגים אחורה מאחורי גדר, מפוצצים את הבניין על כל יושביו, אחרי שהם פתחו באש. בית אחרי בית, בית אחרי בית, פיצוץ והלאה, ואנשים בורחים, את מבינה? היה בולבול של פחדים. מיד עם הפיצוץ להיכנס פנימה, כי הם בהלם. ודבר ראשון, לדפוק צרורות ימינה ושמאלה. אני זוכר שהמפקד אמר לי לזרוק רימון לתוך אחד הבתים שירו משם בלי הרף. ואתה עשית את זה? אני לא זוכר אם אני עשיתי או שמישהו הקדים אותי וזרק את הרימון. קשה לי לזכור מה שהיה. מאוד יכול להיות שבבית יש אנשים, לא? אני אומר לך שלא, נשים וטף. נשים פצועות וגברים, בטח. גם זרקנו חומר נפץ, אנחנו לא יכולים להגן. אי אפשר לדבר. לומר לך שאנחנו לא ירינו? ירינו. מה אני אגיד לך? כמעט בכיתי מרוב תדהמה על מה שראיתי. מה זה? מי ראה אז עשרות הרוגים? נשים וילדים מרוטשים, זה רימונים לתוך בית. זה דבר מזעזע היה. איך הם נהרגו בעצם? מה זאת אומרת נהרגו? יושבים בחדר, משפחה. אתה זורק פנימה רימון, אז מה הפלא שהרימון קורע אותם? זה היה דבר נורא.
מה אפשר היה לעשות? אתה זורק 0.5 קילו חומר נפץ לתוך בית קטן. בתוכו יושבת המשפחה. אחד ירה מהחלון. אז התפרצו זה מראה שאפשר לראות אותו, את חושבת. אני יכולה, חנן נוסין כותבת לכם. מה עשיתם לי? לא עשיתי לכם כלום. למה? מי עושה דבר כזה? לקחת בן מאמא, אחרי כל כך הרבה זמן שחיכיתי. ביקשתי לצאת. אמרתם אי אפשר. אז אני הולכת לבד. אני יודעת שזה יכעיס אתכם, אבל זו לא אשמתי. זה המקום הזה אומר לכם להיות רעים. אני חייבת למצוא את הבן שלי מהר ולהחזיר אותו אליי. הוא שלי. אני בורחת, ואני מאוד מבקשת לא לחפש אותי בחוץ. החולה הוחזרה לכפר במצב פסיכוטי לאחר שנמצאה משוטטת ברחובות חולון. נראה כי היא סובלת מאמנזיה זמנית עקב טראומה בכל הקשור לסיטואציה ההורית שלה. אושפזה במחלקה סגורה, מטופלת בהלידול וליתיום. ההכרה בעובדה כי אינה מגדלת את בנה מתחילה לשוב אליה בהדרגה. דוח התפתחות הילד, דרור נוסין. דרור, מכונה קוקי, בן 3 ו5 חודשים. ילד גבוה ורזה, בעל עיניים גדולות ושיער מקורזל. לדרור חיי דמיון עשירים. מדמיין כי האם לוקחת אותו הביתה, קונה לו בגדים וכיוצא בזה. שואל על אמו לעתים קרובות וקורא אמא למטפלת שלו. הצורך שלו בקשר חם ועקבי ברור. יש לנסות ללחוץ על האם, לוותר על דרור ולמסור אותו לאימוץ. שלום, אני מחפשת תצלומים מהטבח בדיר יאסין באפריל 48. לא, את לא תגיעי ולא נראה לי שאם תמונות של טבח גם ככה את לא תראי. למה? ככה? כי זה סגור לציבור. מי את? אני עובדת על סרט בנושא ואמרו לי שיש תמונות. יכול להיות, אבל אני כבר אומרת לך שתצלומים של טבח ודברים כאלה אנחנו לא מפרסמים. אבל יש חוק שאומר שאחרי 60 שנה ארכיונים נפתחים לציבור, לא? נכון, אבל זה חומר צבאי, ולא הכל פתוח, לא הכל פתוח לציבור. אבל למה? מאיזה סיבות? מה יש שם? מבחינה ביטחונית. אבל אני לא צריך את התמונות, אני ראיתי את הטבח. וזה האיש הנדי צילם. את התמונות ראו אחרים. והטבח היה הרבה יותר גרוע מאשר התמונות. כי התמונות היו שחור לבן, לא ראו את צבע הדם. הם לקחו והעמידו 10-15 ערבים בשורה על יד קיר, גברים, נשים וטף, וירו בהם ככה. בתוך בית? בחוץ. נשים שירויות
יש אנשים לא ירויות, יושבות בפינה ובוכות, עם ילדים אצלם שאחד או שניים כבר ירו בו. ומה קרה עם התמונות האלה? אני לא יודע. שמעת עליהם? אני חייל ממושמע. לא שאלתי, ואני הנחתי שהאינטרס הציוני הוא להחביא את זה כמה שניתן. למה? מפני שזה טבח, ויהודים עושים טבח, זה מעשה זוועה. אז לשם מה צילמת את זה? בשביל שאנחנו נדע מה קרה שם. מאיר, אתה מתרגש לחזור לכפר? נראה מה קרה שם, אני כבר לא הייתי שם הרבה זמן. שירות הידיעות של ארגון ההגנה ייתר את זה שהאצ"ל והלח"י רוצים לכבוש את דיר יאסין. אז אני אמרתי להם, אני אכנס איתם. ומה ראית כשנכנסת? כשהם שלטו כבר בכל הכפר, שהאצ"ל עברו מבית לבית. ואיפה שהערבים לא ברחו, הם דאגו לזה שהם יעברו לעולם הבא. חרות. אז הם עשו שם טבח. כשהתברר מה זה, אז ההנהגה הפוליטית שלנו אמרו לחסות את זה, כי זה ביזיון גדול. כשאני הגעתי לדיר יאסין, דבר ראשון שראיתי, דבר עד היום לא אשכח את זה, היה שם עץ גדול והיה קשור אליו, זה כתוב, בחור ערבי, והעץ הזה היה אחרי שריפה. צרפו, קשרו אותו וצרפו. אני צילמתי את זה. וגם הבן אדם היה חרוך? את יודעת מה, לא יכלתי להסתכל. אני ראיתי את זה, צילמתי וטסתי משם, ממש. אבל תכף אמרו לי, תראה, תצלם. לא לרדתי למחצבה לגמרי, אבל מרחק של כמה עשרות מטרים צילמתי, ראיתי שם יושבים אנשים, גופות, משהו כזה, כן. אז מה רואים בתמונה שצילמת במחצבה? בתמונה, אומר לך, ראו אנשים שוכבים, אנשים יושבים ככה, צמודים לקיר. וזה מה שהזיכרון שלי, כן. קשה להיזכר בדיוק, כן. וגם הייתה תקופה שמחקתי את זה מהראש. ואתה זוכר מה קרה עם התמונות האלה אחר כך? לא יודע כלום. ראית את התמונות האלה אחר כך? פיתחת אותם אי פעם? ראית את הפיתוח שלהם? אני לא פיתחתי, לא, מה פתאום. נתתי את הפילים לפיתוח, וזה נגמר הסיפור. לא, התמונות אצלי בראש, ולא יותר מזה. כשנגמר הקרב, חוץ מכל הגופות, מצאתם גם אנשים חיים? היו אנשים חיים, כן, מצאו שם אנשים, לא הרבה, וריכזו אותם. והיו האשמות שכאילו ירו בהם בגב, ואחרי הקרב, זה הכל שקרים ששייכים לנושא ההסתה. לקחו אותם מדיר יאסין את אלה שמצאנו חיים, והעברנו אותם לידי הצבי. אז למה בעצם דיר יאסין נהייתה מה שהיא נהייתה? זו שאלה טובה. היו שתי מסעיות, נדמה לי. וכשיכורי ניצחון, אז הסתובבנו איתם קצת בעיר, ברחובות ירושלים. כי היו מחיאות כפיים, חשבו שהנה, אנחנו תפסנו כאן, זה בסך הכל היו נשים וילדים. אבל תושבי ירושלים ראו ערבים, אז הם לא ידעו מה טבעם, מי הם, מה הם. ראו ששבויים, תפסנו שבויים. אז זה עודד אותנו לעשות עוד סיבוב לפני שמגיעים לעיר העתיקה. וכך היה וכך עשינו. הם עלו בלי שדחפו אותם. אני מתאר לי שלא עלו ברצון. אם היית שואלת אותם, אתם רוצים לעלות או אתם רוצים לרדת, והם אומרים, רוצים לרדת. אבל הם עלו. אז עכשיו את יכולה לשאול אותי על איך היה הטבח. אז מחר הבטחתי לכם בהתחלה שאני לא טמבל גמור. המסקנה היא שלא היה טבח. לא היה הרג, לא היה קטל. איך אתה כל כך בטוח בזה אבל? מכיוון שאם אתם לא מסכימות איתי, אבל אם הייתם מסכימות איתי שבדיר יאסין לא נהרגו יותר מ14 ערבים בתוך
פעולה, נהרגו שם 5 יהודים, אז זה פשוט, כי הסיבה לא הייתה להרוג ערבים. מה התכוונתם לעשות עם הכפר? הלאה. כפר שני. אז מה עושים? יש אוכלוסייה, יש אנשים. לא משאירים אותם שם. מה עושים איתם? אבל העברנו אותם. ומי שלא הולך? אין דבר, מה, יורים, מה זה, מי לא הולך? כולם הלכו. מה איתך? מה השאלה שלך? אחד לא הולך, אז יראו בך. אולי מישהו תנגד וגם כן יראו בו, יכול להיות. אני אגיד לך שהיינו שם בעקבות של משי. היו שבויים, היו נשים לחוד וגברים לחוד. פתאום אחד בשם רז, מחולון, הוא כבר מסכן, הוא יצא מדעתו, הוא לא מתפקד כבר. פתאום הוא רואה אחד עם נעליים של גבר ולובש שמלה. אמר, חבר'ה, זה לא אישה, זה גבר. כשהורידו לו המסך, ראו שזה גבר זה. אז המפקד היחידה שהוא היה מפריד, הוציא אותו הצידה. אני עמדתי אחרי המחבל הזה, הוא אומר לי, שטייר, תזוז הצידה. זז הצידה, נתן לו 3 כדורים בראש, חיסל אותו. אני זוכר, המוח שלו 7-5, תזכר. הייתה לו חגורה שחורה יפהפייה פה. אחר כך, במקרה, אחד החברים צעק, חבר'ה, לפני שיקחו אותו, אני רוצה להוריד לו את החגורה השחורה. הוא הוריד לו את החגורה השחורה לקהל שלו. החגורה יפהפייה הייתה. הוא היה ראש כנופיה, ככה, רחבה, חגורה, יפה הייתה. הוא לקח את החגורה שלו. באותו רגע הבנת שאתה הופך את האנשים האלה לפליטים? שאתה הופך אותך ואותנו בעצם לכובשים? לא חשבתי עליו עד היום, אבל בהחלט כן. כי לא הייתה שום דרך אחרת. הרחמנות הזאת שאני מאוד בעד, והחמלה הזאת שבשבילי זה ערך בחיים, היא לא במקומה. אני לא מבין למה. אני מבין בדיוק מה שאת אומרת, אני לא מבין למה זה קורה לך. זה גורל של מלחמה. אתה כועס עליי עכשיו? לא, להפך. וואלה, לא, צר לי, אני יודע את זה לבד, אני לא צריך אותך בשביל לדעת שאנחנו, מנקודת ראות שלנו, פיקששנו את גידול הילדים שלנו. זה פשוט לא ייתכנת. ואני גם יודע למה. למה נכשלנו? כי לא הצלחנו להסביר לילדים שלנו מאיפה הם באו. מאיפה הם נוצרו. איך הם קיימים בכלל. למה הם קיימים בכלל. זה הכישרון הגדול שלנו. לא יכולתי לכתוב לך הרבה זמן, בן שלי. הפעם הצלחתי. ברחתי והגעתי עד אליך. רציתי לקחת אותך איתי בחזרה. אבל אתה לא באת. אני הייתי ילד בן 6 או 7 שכבר נם את שנתו, והיא פתאום הופיעה לי באמצע הלילה. היא הייתה מאוד נסערת, כל הסיטואציה הייתה לא צפויה. וזהו, אז נשאר לי כאילו להיאבק לבד, להתנגד לזה שהיא תיקח אותי. זה אירוע שסייט אותי אחר כך לשנים. והם בכוח תפסו וסגרו אותי שוב במקום הארור הזה. עכשיו אומרים לי למחוק אותך. לשכוח שיש לי בן. הם אומרים לי שאמא אחרת מגדלת אותך. שאתה תהיה בריא ככה. לא חולה. כמוני. אבל אני כן אמא שלך. באמת. ואני כועסת מאוד.
כשהגעתי לכאן לביקור הראשון, הייתי די בהלם, כי הבנתי שזה אחד לאחד, שזה חורבות הכפר. שזה דיר יאסין, שזה ממש על הכפר, לא סמוך לכפר, לא... שזה הכפר. ההיסטוריה כן נעצרה. זה נשארה מושבת רפאים, מושבת של רוחות רפאים. לא קם פה עוד איזה פרבר מוריק, והחיים לא המשיכו לזרום כסדרם. זאת אומרת, נשמרה פה רציפות טרגית. קורבנות יצאו מכאן וקורבנות נכנסו לכאן. מחלקה ג' חדר. זה בית חולים ממש, נכון? עושה רושם. מחלקה ג' כאן. אין עצירה. אתם לא הולכים להכניס אותי פנימה. לא הייתי פה הרבה זמן. זה חולי נפש. כאן חולי נפש. זה המקום המתאים. זה המצבה המתאימה. אתה זוכר איפה צילמת את הנשים הירויות? לא, לא, לך תדע. הבית הזה היה. זה בית שהיה. המון הרוגים היו, המון, עד שאספנו אותם. וזה לקח יומיים עד שאנחנו סילקנו את הגופות. מה זאת אומרת סילקתם אותם? מה לעשות? למה פחדנו שיבואו, יצלמו וילכלכו את השם של זה, מבינה? אז רצינו להעלים אותם. החבר'ה לא חיפשו הוראות, חיפשו פתרון, לקחו פח של נפט, שפכו פח של נפט והציתו את הגוויות. ואז הזוועה הנוראית שהייתה לפני כן הפכה להיות זוועה אמיתית. היה חם מאוד. הגוויות צהבו וצבו, התנפחו. ואיברים שלהם פתאום התרוממו ונשארו תקועים באוויר, רגל, יד, ראש, והסרחון והעשן לא היה, אפילו רמץ לא היה, כי הגופות לא נשרפו, הם רק נכחו. זה היה משהו נוראי. ובלילה נשארו עוד גופות. אני ישנתי בחדר גדול עם 30 הרוגים. את מאמינה דבר כזה? היום אני אומר, מטומטם, איך אתה יכנת עם 30 הרוגים? אתה ישן כל הלילה. עם 30 גופות? 30 גופות הרוגים היו, כן. אני ישנתי בתוך החדר הזה, בעיניים שלי. זוכרים את הפרצופים שלהם, של אלו ההרוגים, אני זוכר אותם. עד היום, כן. היו חלק עיניים פתוחות וחלק עיניים סגורות. וכל מיני הוויות הפנים שלהם, וכל זה, אני זוכר את כל זה. אתם מעלים לי דברים שהיו פעם, אני לא יודע אם הלילה אני אשם. וקשה, קשה החיים האלה. אימג'ים של הרוגים, שאת מתכוונת לזה, לא נחרט בזיכרוני. קשה לי להגיד לך על מומנט מסוים של הרוגים, אני לא יכול לשחזר את זה. לנטע שושני שלום רב, בתשובה לבקשתך להעמיד לעיוני חומרים בנושא דיר יאסין, בלה בלה בלה, לא ניתנים לעיון הציבור מטעמים של מניעת פגיעה ביחסי החוץ של המדינה.
אז אחרי תשובה כזאת מארכיון צה"ל, בכלל יש עוד מה לעשות? יש פה אפשרות ללכת לבג"ץ, לבית משפט עליון, ולבקש סעד, לבקש שיורו לממשלה, או שיורו לגנזך המדינה בכל זאת להראות את החומרים, כיוון שההחלטה שלא לאפשר לכם לראות את החומרים היא החלטה לא סבירה. העמדה של הפרקליטות תהיה, אנחנו מצדיקים לחלוטין, ההחלטה היא סבירה, חשיפת התמונות האלה תגרום נזק קטסטרופלי למדינת ישראל. עכשיו אף אחד גם לא בודק את העניינים האלה. זאת אומרת, אם בא ההורים והתומים, מערכת הביטחון אומרת, או משרד החוץ, או whatever, הפקידים שאחראים על התחומים האלה, יבואו ויגידו, זה המצב, הפגיעה היא ודאית, יש לך כלים להתמודד עם זה? זאת אומרת, איזה כלים יש לנו בכלל להתמודד עם האמירה כזאת? להגיד שזה לא יהיה כך, שזה לא בהכרח כך, או שלהפך, אם תפעילו קצת את הגלגלים בראש, תבינו שבטווח הארוך מדינת ישראל תצא נזכרת מזה, מהחשיפה, מההתהרות, מההתחלקות בנטל הזה עם כל שאר העולם. אני מאוד סקפטי שטיעונים כאלה בכלל יהיו אוזניים שיפתחו לשמוע אותם. אבל יש לנו איזושהי דרך אחרת לדעתך חוץ מלפנות לבג"ץ? אין שום דרך. שום דרך. מה נעשה? רק לפרוץ לארכיון ולגנוב את התמונות. אין... זאת הדרך היחידה. לפני כשבוע דווח לנו על קליטתו המוצלחת של דרור בקיבוץ. לאור התפתחות חיובית זו, הוחלט שלא לעודד את הקשר בין האם לבנה, ולמען טובתו, למנוע ממנו להגיע לכפר שאול. אמא שלום, שמחתי מאוד לקבל את מכתבך לאחר שלא שמעתי ממך מזה שנתיים. אצלי הכל בסדר, אני כיום בן 17, תלמיד כיתה י"א, נער גבוה ובוגר שמאוד רוצה לראות את אמא שלו. רציתי מאוד לבקר אותך בחופש הגדול, אבל כיוון שלא ידעתי היכן את, אז הביקור לא יצא אל הפועל. נראה לי שזה מצב די יוצא דופן שבן שרוצה ויכול לבקר את אמו, אף על פי שהיא אישה חולה, איננו יכול לעשות זאת, וחשוב מאוד שאנשים אשר מטפלים בך ידעו זאת. בינתיים אני מצרף לך תמונה שלי, להתראות, אוהב אותך מאוד, בנך דרור. את הנון ב' גם? נון ב', אמא אינך צריכה לציין מאחורי המכתב שהמקום שאת נמצאת בו הוא בית חולים לחולי נפש, הדבר רק מביך אותי. היא הייתה כותבת בכתב ענק כזה מאחורה, בית חולים לחולי נפש, וגם הסיטואציה הייתה היו מביאים לי, הייתי בחברת נוער, היו מביאים לנו את המכתבים, כולם ראו לכולם, כאילו, אז היה סיטואציה כזו לא נוחה. בהמשך כבר שחררתי את המקום הזה, לא היה לי כוח לעבוד בזה, בלשקר ולייצר מסכת של בדיות אודות זהותי האמיתית. גם סופה של האמת לצוץ בסוף, זאת אומרת, מה שאת לא בונה זה קורס. זאת אומרת, עדיף להבין שהאמת היא אופציה והיא אופציה ראויה. זה לעבוד אצל הבדיה, וזה לא התאים לי. ב-11 באפריל 48 היה יום יפה, בהיר. לבשנו חולצות לבנות אחר הצהריים, מכנסי חקי קצרים, כנהוג, בגדנ"ע, תנועת הנוער, דבר שלא רואים היום. ואנחנו בגאווה ובשמחה ובהתרגשות לגימנסיה, לרגל סיום שנת הלימודים, בעצם סיום התיכון. ולפתע במהלך הטקס נפתחת הדלת, ונכנס אותו אדם שאנחנו משום מה קראנו לו בשם כינוי נשר, וכנראה שם הכינוי בהגנה של אותו בחור, שהוא היה ממונה עלינו בגדנ"ע. אף אחד לא, כלומר, שמענו על קרבות פה ושם, דר יאסין, לא דר יאסין, ידענו שיש עיריות, שמעו אותם אפילו, במערב ירושלים. אבל לא היה לנו שום מושג, הכי קלוש, אפילו עולה על הדעת, מה שמתרחש שם.
בכניסה לדיר יאסין, אתה רואה ערימה של גופות חרוכות. אתה רואה, פעם ראשונה, אתה רואה אנשים פחמים. מתארת לעצמך, זה לא היה מראה מלבב. ושבצד עומדים אנשי האצ"ל, חלק מהם מקיא, ואתה רואה בין אנשי האצ"ל אחד שאתה מכיר. אז בכל אופן, זה כבר נתן לך איזושהי מכה. ודממה, דממה שלא, אני לא יודעת, מי שלא היה שם לא יכול להבין איך עם כל הפצצות שהיו לפני כן, כל מה ששמענו, פתאום שקט מוחלט. ואז מתברר שמה שהאצ"ל לא מוכן להמשיך, הוא לא היה מוכן לגמור את העבודה, היה צריך לקבור את המתים. זהו. מפני גופות. ואת רוצה שזה לא ישאיר טראומה על ילדים בני 17. עשו קברים לקבור את האנשים. אז קברו אותם שם על יד גדר כזו, על יד טרסה כזו, קברו. שם אני הייתי, ושם היינו מביאים את הגופות. היה בית מלא גופות, באנו לשם, ראינו שזה המון גופות. הוא אמרו לו שהאו"ם צריך לבוא לכמה דקות, אז היו שם חבר'ה של ההגנה, עם חומר נפץ, ופוצצו את הבית הזה. אז אני רואה את התמונה, כיוון אני חושב שאף שם איזה חלק של בן אדם, רגל של בן אדם באוויר, אבל אני לא יכול להישבע על זה. תשמעי, זה לא היה נעים כל העסק, וגם לא נעים לי כבר לשבת פה ולקשקש על העסק העניין הזה. זה לא נעים, אבל זה היה. באחד הבתים, בצד אחד, על אחד הקרים, ישבה אישה מבוגרת מאוד, הייתי אומר אפילו זקנה, עם הראש שמוט, והיה ברור לי שהיא לא בחיים. לפתע אני שומע רחש מתחת למיטה נמוכה, ואיזה כאילו תזוזה, חשבתי בעל חיים כלשהו. ואני מסתכל, מתכופף, מסתכל, ואז מתגלית לי תמונה שאותה לא אשכח כל חיי. ילדה אולי בת 5, אולי 6, מחובצת, מחורבלת, רועדת, ראיתי את הרעדה שלה בכל גופה, מחובצת בפינה הכי רחוקה שמתחת למיטה. בית אחד נכנסתי, את זה אני יכולה להעיד, אני פתחתי את הדלת והייתי צריכה להחזיק כך, כי ראיתי אישה כרותת ראש יושבת על כיסא, אבל יותר מזה אני לא עדה. אני כל כך, יהושע ראה את התגובה שלי, אומר, את חוזרת לבסיס, וזה דבר שלא עוזב אותך. את יודעת מה זה פוסט-טראומטיק שוק? זה לא שאת זוכרת את זה, את חיה את זה. ולכן אני עוברת את הדברים האלה, זה משפיע עליי באופן פיזיולוגי. השתדלתי לדחוק את זה הצידה, וכמעט לא חשבתי על זה. זה דבר אחד. זה עד עצם היום הזה שאני בכל אופן זה חוזר אליך מדי פעם בפעם. אבל זה כאילו לא, איך אומרים, זה כאילו נמצא בכלל באיזשהי עולם אחר שהייתי שייך לו ואני כבר לא שייך לו. זה מין פרק נפרד. היום סוף סוף באת אליי.
חיכית לי בחוץ ליד הבאר. לא האמנתי שזה אתה. בן טוב אתה. זהר שלא ימצאו אותך, הם באים אליי בלילה. לרצוח אותנו הם רוצים. הרבה אנשים הם כבר הרגו כאן. אבל תבוא לבקר אותי שוב, בן. בזהירות. אחכה לך גם מחר, באותו מקום. אצל החולה מופיעות מחשבות שווא בעלות אופי פרנואידי. שומעת קולות שמזהירים אותה מפני רצח. שוהה בחדר בודד, נקשרה על 3 גפיים, 2 ידיים ורגל, וקיבלה אמפיטומין ללא השפעה. כל הניסיונות לשקמה נכשלו. ספק רב אם תוכל להשתקם בעתיד. אני לא יכול לדבר עכשיו, אני בדיוק נכנס לבגץ הזה של דיר יאסין. אני אדבר איתך אחר כך. יש לנו את ריבלין, הנדל ועדנה ארבל. יכולת היה יותר טוב. באמת? כן. למה? זה שופטים קצת שמרנים. תשמעי, מלכתחילה הסיכוי שלנו לא היה יותר מדי גבוה. אבל הרכב כזה הוא קצת יותר בעייתי. אתה לא אופטימי. אני תמיד אופטימי. כן? כן. מה זה? מה אתה חושב שזה? מצאתי בבית תמונה שמתארה לי את ירושלים. זה מזכיר לי את בדיר יאסין היה מקום אחד מאוד מאוד לא סימפטי, וזה היה מחצבה. ואני זוכר טוב טוב את הירידה למחצבה. כן, לא זוכר בדיוק מה היה במחצבה, אבל היו דברים מאוד לא נעימים, ונדמה לי שכבר דובר בעניין הזה, אין טעם לרדור. לפי זה נראה לי שהתמונה הזו מראה את הדרך לשם. אבל היו כן תמונות שזכרת שצילמת. כן, זכרתי, אבל לא במדויק. אני לא יכול היום, אחרי כמה שנים אמרנו, 60 וכמה שנה, להגיד לך מה בדיוק, לא זוכר. אתה סיפרת לנו על העץ, אנחנו יודעות על העץ. שהיה קשור אליו ערבי. אז סיפרתי לכם דבר כזה? ושרוף. אז טעות. למה היית כנה ברגע הזה? למה אתה עכשיו חוזר אחורה? מפני שקיבלתי הנחיות כאלו. איפה אתם חיים, תגיד לי? אתם חיים על הירח? אתם לא יודעות שיש חוקים במדינה הזאת? מישהו התקשר אליך אחרי הרעיון הזה ואמר לך, שרגא, אל תדבר? אפילו היום לא קיבלתי אישור. ההוראות ממשיכות הלאה להתקיים. אם יש הוראה לסגור מעגל ולא לפרסם, אז זה לכל עד שלא פותחים. אני קיבלתי הוראה לא להתראיין וזהו זה. אבל שטייל, כבר הצטלמת, התראיינת, מה אתה רוצה שאני אעשה? לא, אני קיבלתי הוראה ממקום בכיר, אמרו לי לא להתראיין, אצלנו הוראה זה הוראה, עד יום מותנו אנחנו שובים לפקודות האלה. מי עוד נותן לך פקודות? אני לא יכול להגיד לך. אני מצטער. נו, מה קורה? הוציאו אותנו החוצה. באמת? כן? למה? הם מסתכלים בתמונות. מה זאת אומרת? יש תמונות. מה זאת אומרת מסתכלים בתמונות? הם הוציאו אותנו החוצה, הם ביקשו מהפרקליטות לעיין בתמונות. כמובן העיון הוא במעמד צד אחד. השופטים. ברצינות. כן, כן. אוקיי. כן. אז מה זה אומר? סימן טוב. סימן טוב. תראה, הם נכנסים לגופו של עניין. עוד פעם,
יש תמונות, דבר ראשון, אנחנו יודעים שיש תמונות. עכשיו, הם לא נפנפו אותנו על ההתחלה, הם לא סילקו אותנו לעניינים טכניים. הם שאלו שאלות, הם נכנסו לגופו של עניין, והם רוצים לראות את התמונות. זה סימן מעולה. אז אתה עכשיו יותר אופטימי ממה שהיית קודם? כן, בהחלט, כן. נחיה ונראה. רגע, בוא נראה אם... אני אלך, אני אבדוק. לך תראה מה קורה. אנחנו עדיין ממתינים להחלטה בנוגע לפתיחת התמונות. אנחנו כמובן לא יודעים מה היא תהיה ומה נמצא שם. אבל אני יודעת שאתה תמיד מתעקש שלא היה טבח בדיר יאסין. ובארכיון הלח"י נמצא לא מזמן מכתב מ-48 שאף אחד עדיין לא ראה. ואני מאוד אשמח אם אתה תוכל עכשיו לקרוא אותו ולהגיד לנו מה אתה חושב עליו. זה בתש"ח נכתב, בניסן, זה ממש מיד אחרי הטבח. נכון. תנועתנו ביצעה כיבוש של הכפר דיר יאסין. אני השתתפתי בפעולה זו באופן פעיל ביותר. זוהי לי הפעם הראשונה מימי חיי שמיד ולעיניי נפלו ערבים. הרגתי בכפר ערבי אחד מזוין שירה עליי ושתי נערות ערביות, כבנות 16-17, שעזרו לערבי היורה. העמדתים לקיר ודפקתי בהם שני צרורות. טומי גן, שכך יהיה לו טוב. היה לו טומי גן. My foot היה לו טומי גן. מה, הוא ממציא סיטואציה הוא שבה... הוא ממציא שהוא ירה בטומי גן, כן, מכיוון שכל שאיפת חייו הייתה לראות בטומי גן, כי זה הכלי, הנשק הטוב ביותר שהיה כן, אבל מה האינטרס שלו? אני לא יודע. הוא חולה, הוא דפוק, נו, מה אני אגיד לך? בעיניי הוא פגע רע. למה הוא כותב? הוא גיבור? הוא הרג שתי נערות בנות 17 ו-16. למה הוא כתב את זה? מי יכתוב את זה? ועוד בכתב שאת יכולה להגיע לזה ולהראות את זה לכל העולם? אני לא צוחק. אז הוא כתב את זה או דפוק כי הוא עשה את זה? הוא לא עשה את זה, ודאי הוא ממציא את זה, הוא הזוי, אנחנו כולנו הזוי. לא, אני שואל את עצמי, אחרי שאת באה אליי, רגע אחד, אולי אני טועה, אולי נטע צודקת, אולי אני צריך לפסיכולוג. יכול להיות שאני באיזשהו שלב תלפן אליכם, טעיתי, היה טבח נורא בדיר יאסין. אני מבקש מכם, לא שיקרתי. אלא? טעיתי. זה מה שהיה. זה יכול להיות? במקרה של דיר יאסין, לא. אני ישר כלפי עצמי. זה מה שראיתי, זה מה ששמעתי, זה מה שעשיתי. אם עשיתי משהו שאני לא רוצה שידעו, אני לא מספר על זה. אני שלם ממה שעשיתי בארץ הזאת. היא חשבה שההורות, הילד, יהיה עבורה איזה תיקון, ייתן לה טעם ומשמעות לחיים, יעזור לה לאסוף את עצמה. היא לא הביאה בחשבון שזה רק הרחבה של אזור האסון. כשהיא נפטרה, התקשרה אליי איזה אחות מבית החולים, במבצע כזה בעברית, עם מבטא צרפתי, עברית משובשת, והיא אמרה לי, אמא שלך חולה מאוד, אמא שלך במצב מאוד קשה, אמא שלך בעצם מתה. ואני בנהיגה, וזהו, אז הגיעו לקיצם. חיים די עצובים. ביתר, מכל
מרוב ריקבון ועפר, בדם וביזע יוקרם לנו גזע, גאון ונדיב ואכזר. איתה הנלכדה יודפת מסדה, תרום נא בעוז והדר. בן שלי, אני חייבת להגיד לך עכשיו שאתה כבר עוד מעט גדול. תשכח אותי, את אמא שלך. אני לא רוצה שאתה תהיה פה כמוני, ואני יודעת שאמא מעבירה תמיד לילדים שלה את מה שהיא הייתה. אמא שלך חולה, אבל אתה לא תהיה חולה, בן שלי. תתרחק ממני. תחשוב על העתיד שלך ולא כאן. כאן זה מקום רע. תשמור על עצמך תמיד. שלום. חנה נוסין. אני תמיד חשבתי שאסור לאדם להיות שפוט של הביוגרפיה של עצמו, ושהוא צריך להתנער ממנה, לפרוץ ממנה, בפרט שהיא כזו. אבל זה לא עובד ככה, כאילו, הביוגרפיה שלנו מכה בנו, כאילו, אין לנו באמת מפלט ממנה. בטח לא במידה מוחלטת, אפילו לא במידה רבה. אם אנחנו רוצים ולא רוצים, אנחנו באיזשהו מקום, במקום מאוד מרכזי, ואנחנו תלויי עבר, ואנחנו קורבנות של עברנו. הרגע קיבלתי את ההחלטה מהבית משפט. טוב, אין דרמות, דחו את העתירה. אני אצטט. הבעיות הכרוכות ביחסי החוץ של ישראל, הקשורות לאירועים שהתרחשו בשנת 1948, לא נפתרו, והעימות עוד לא הגיע לסיומו. לפיכך השתכנענו כי חשיפת התיעוד והצילומים עלולה לפגוע ביחסי החוץ של ישראל. במיוחד ישנו חשש מן האפקט החזותי החמור. אפקט זה מצוי בצילומים המצויים בגנזך המדינה. בכל אלה לא מצאנו עילה להתערב בעת הזאת.